אמרנו לכם, אנחנו מתחילים עם חומר בלעדי, לא קל, זה סאונד קשה, שאישה שמנסים לשדוד אותה פלסטינים בשומרון, אז תנמיכו טיפה ותראו, זו תופעה ידועה שמתנגשים בכלי רכב של נהגות בדרך כלל, ומנסים שהם יעצרו, ואז יוצאים מהרכב וחוטפים להם את המכונית. ואתם תראו, היא נוסעת, היא מדברת עם בעלה, קוראים לה ברוריה, עם מבוא חורון. היא אישה בהיריון, זה קרה היום ב9:30 בבוקר, ותוך כדי נסיעה זה קורה לה, בבקשה, תסתכלו. ברכת לי כמעט נכנס, והיא כמעט נכנסה לי לרכב, ואני מנסה לעצור אותה, ואני מפחדת. זה היה נראה שהוא מנסה להתנגש בי, פיקונתי הייתי, הוא מנסה להתנגש בי. תעקוף אותי כבר. הנה, פיקון, אמת, תקשר, פיקון! רגע, אסביר אותו, מה קרה? הוא נכנס בי, הוא פלסטיני, אני לא רוצה, אני בן פלסטיני! לא! תרגיד, בואי, אני בא אליי. פיקון, דרכתי, תתקשר למוקד! אני מתקשר. הוא נכנס לי בכוונה והוא מסמן לי לעצור! אני פשוט ברחתי! תקשר למוקד! 2800! תקשר אליו! אני מתקשר, תברכי, אני איתך, תברכי. בלי לחץ, בואי, תהיה רגוע. ציקון לו! הוא שואט אחריי! תברכי. הוא שואט אחריי! תברכי, תראי לה... אוקיי, אלה התמונות. לא יודע מה אפשר להגיד אחרי אירוע כזה, חוץ מזה שזה נורא, וזה קורה הרבה פעמים, ושמישהו יטפל באירוע הזה, שמישהו יטפל בזה. הבעיה זה שאתה יודע שאם הם באים רק לגנוב את הרכב, או באמת באים לפגוע בך, כי הפחד הוא החשש, שאם אתה יודע שהם רוצים לגרק את הרכב, אתה יכול לרדת ולתת את הרכב. לא, יוצאים עם כיסוי על הפנים. זה הפחד, זה החשש של אנשים בסופו של דבר, האישה מבועלת, זה פחד אימים. כן, וצריך להגיד גם שזה עם של פחדנים, הפלסטינאים, הם כנראה מזהים מתי יש אישה ברכב. אני שואל את עצמי, רק אישה ברכב, אני שואל את עצמי, אבל מה קורה אם יש בחור עם נשק ברכב? אוקיי? והוא מוריד כדור לחילה הזה, אוקיי? האם הוא נכנס לאירוע כמו של יחיאל לינדור, אוקיי? שהתקשורת הישראלית מיד הופכת אותו לאיזה מישהו שסתם, בגלל איזו תאונה קטנה, הרג פלסטיני ונכנס לסיפור הזה, או שישמרו עליו ויגנו כי התופעה הזאת מוכרת. צריך לשאת נשק שם, וצריך שאנשים לא יפחדו להשתמש בו אם צריך. כמובן שלא במקרה של האישה הזאת כנראה, אבל חבל שלא היה שם מישהו עם נשק. יש דימויים כאלה שאתה מרגיש אותם פיזיים, פיזית. הרגשתי את זה עכשיו פיזית, הבטן מתהפכת. ממש אתה רואה ושומע, והשאלה מה קורה עם המוני מקרים כאלה שאנחנו לא, הבטן לא מתהפכת כי הם לא מצולמים ולא מוקלטים, אז אנחנו רק שומעים, לא שומעים, מישהו ידווח בחדשות שניסו לעקוף אישה ולחסום אותה ולשדוד אותה, לא מדווחים על זה, אבל זה קורה, זה טכניקה שקורית הרבה. אתה הרגשת את זה בבטן, אני הרגשתי את זה בחיים. אני חושבת שמעטים האנשים שהם עברו שעוד מזוין, שהורידו את הרכב שלהם מהכביש, והוא ויום אקדח שדדו אותם, ואני שייכת לקבוצה הקטנה הזאת, כן? איפה? זה היה כשהייתי סטודנטית צעירה, ועבדתי בתור, בחברה שמכרה תכשיטים, בכל מיני מקומות קטנים כאלה. אז היינו צוות כזה של מוכרים, גם היה מאבטח חמוש ועם מזוודה של תכשיטים. והגנבים קלקלו את הסוויץ' של האוטו, ואז אנחנו נסענו לאט מאוד, וליד צומת בית עובד, רכב שבו שלושה אנשים, גנוב אגב הרכב שרדף אחרינו, עם אנשים עם מסכות נומקס על הפרצוף, גם לא ראינו אותם, הוא ואקדחים שלופים הורידו אותנו לצד הכביש, כיוונו אלינו את האקדחים בשביל לקחת את המזוודה. אז הצרכות של, אגב אני, למי ששאל פה איך התנהגתי, כי אני בטוחה שזה דבר שמאוד מעניין, כדי לא לקחת סיכון שמישהו יחשוב שאני אי פעם אזהה את העיניים שלו, כדי שהתחבאתי כזה בתוך המשענת של הכיסא, כדי שלא יחשבו שראיתי משהו. אגב, הייתה תקופה שהיו שודדים את החברה הזו די הרבה, היה פעם נהג שרצה להתחכם איתם, אז הוא ניסה לברוח להם, אז פשוט ירו לו באוטו, ואז הוא עצר, ואז גנבו לו גם את האוטו. אז זה שאנשים, זאת החוויה היומיומית שלהם, החשש לחייהם, החשש שיורידו אותם מהכביש. זה אגב קרה באזור ביתר לשם.
זה סוג הדברים שאני חושבת, נגיד, אם את הלילה ההוא, שאחרי זה במשך כמה חודשים, כל מכונית שהייתה עוקפת אותי, הייתי קצת נרתעת, ואני חושבת שזאת המציאות היומיומית של אנשים שגרים באזור הזה, והם גם יודעים שלא בהכרח רוצים לשדוד אותם, יכול להיות שגם ירצו להוציא אותם להורג. כן, אתה לא יודע, זה אירוע שאתה לא יודע אם זה פיגוע או שוד, אתה לא יודע. אגב, אני מתלבט איתכם, יש המשך הנסיעה שהוא עוד יותר קשה עם הצרכות, אתם רוצים לשמוע או לא? לא. לא.